מתחילים. אני לא בדיוק זוכר איפה סיימנו, היינו, אני חושב שהיינו, בעמוד הזה, יחוב צועייך קיינטיינה מיינה ווס דיליבה איז אייך פרמד ונו שפרינגט הרויס פון פיאנה דווקא נקט ונאונה המט. זה קרה. זה קרה. מה המספר הבא? 111 ונמור מפלין דה אויגן, קראנו את זה. ונמלבט דוח בי ונזידן גנץ בשולם גנץ צופריטן ריפוס, כן, את זה קראנו. סוליאט. וייבר הובמיר סאם את סנועס, סווטקין ליבן. נור ארווטנישט פלצ'ן פרלן, זונה מונד ונזילבר שטרלן. זה לא קראנו. אוקיי. אז אנחנו נבקש משלומו את הבית הקודם. זה מה שאחרון שקראנו. כדי להיכנס לעניין. וייבר הובמיר סאמה שנועס. שבט קיין ליבה ניט פרלנגן. אונזר טוכטר מחט קיין שיוס. נדן תנועים חופה שטנגן. אוקיי. רק הערה אחת, כי כבר קראנו, לא נתרגם בדיוק, מדובר על, על הנשים היהודיות, כן, שאין להם הרבה דרישות מהבעלים ומתחתנות מהר, אבל אתה קראת שתי מילים, צנועס ושיאס, אבל לא קראת צנועס, לא ידעת איך לבטא את הוו האחרונה במילה צנועה. ולא ידעת איך לבטא את הוו האחרונה במילה שהיות. אז אני חוזר מה שכבר אמרתי פעם. בהיגוי ביידיש של מילים עבריות, בסוף, בהברה האחרונה של המילה העברית, אם יש תנועה גדולה, וקמת זה תנועה גדולה ועולם, ועולם זה תנועה גדולה, אז זה הופך לאה. אז צנועות בהיגוי ביידיש הופך לצנועס, ושהיות בהיגוי ליידיש הופך לשייס. זה רציתי להיום, כן. בלה הצטרפה גם כן. היי, שלום לכולם. תגיד רק אדם באיזה בית אנחנו משהו. טוב, אנחנו קראנו 112, אני חושב, אני לא זוכר אם קראנו את 113. סיימנו את 113. על הווייבר קראנו זה הרגע, שלמה הבית הבא. אז רגע, 114? כן. כן. נור ארווטנישט פלצ'ן. פלצ'ן. רגע, כתוב פלצ'ן או פלצ'ן? פלצ'ן. אוקיי. נור ארווטניש פלצ'ן פרלן. לא כתוב פרלן, אני מקווה שיש נקודה בפה. פרלן. לא כתוב פרלן, אני מניח שיש למד נון בסוף בלי עין. פרלן. פרלן. נור ארווטניש פלצ'ן פרלן. זנה מנד ונזילבר שטלן, זילבר שטלן. קמץ, זונה. זונה, נכון? מנד, כן. זונה מנד ונזילבר שטלן. נישטפר וסר, נישטפר פייר. לויפט איז מקווה הריין גשווינד. לויפט אין מקווה. הריין גשווינד. שורה ראשונה. נור ארווטניש פלצ'ן. לא כתוב, לא כתוב פלצ'ן. לא, פלצ'ן. לא כתוב פלצ'ן
כתוב פלצ'ן. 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 יש נון בסוף. בלי עין? עין, כן. אז זה פלצ'ן. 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 פרלן. תראו. ויטניש פלצ'ן פרלן. פלצ'ן זה... לא, קודם המילה נור. רק? לא, כאן המילה נור זה אבל. נכון שנור זה יכול להיות רק בהקשר אחר. פה זה אבל. אבל הוא לא ארבטניש פלצ'ן פרלן. פלצ'ן, אני מניח שהכוונה היא לפטפט. ופרלן לדבר בקול רם. שורה שנייה. הוא לא... זונה מנד און זילבר שטרלן. לא כתוב מנד. מונד. זונה מונד און זילבר שטרלן. זאת אומרת, הוא כנראה שמדובר על מוניש, הוא לא יפטפט פטפוט חולין, זול, ולא ידבר בקול רם, ולא יגיד את המילה זונה. מה זה זונה? לא יודע. מי יכול לעזור? זונה זה יכול להיות שמש? לא. זאת לא מילה ביידיש, אתה צודק. זונה שמש בגרמנית. הוא לא ידבר מילים גרמניות. מה זה פרלן? אני לא קלטתי. פרלן, כאשר פותחים דלת ברעש גדול, אומרים, אוי פרלן עתיר. פרלן, לעשות רעש, להרעיש. אז הוא לא ידבר מילים סתם ובקול רם, והוא לא יגיד, מדברים כנראה על מוניש, הוא לא יגיד, זונה, זאת אומרת, אמירות רומנטיות, או שמש, מה המילה שנייה? מונד, ונזילברשטרל. רגע, מה זה מונד? מונד זה עולם. לא, מונד, מונד באנגלית, בצרפתית, אנחנו קוראים ביידיש. וזה גם לא ביידיש. אף דייץ', זה לבון. מדברים על כך שמוניש לא ידבר מילים בגרמנית. אז זונה הוא לא יגיד שמש. מונט, ירח, בגרמנית. מילה הבאה. און זילבר שטרל. מי יכול... מה אתה אומר שלמה? מה זה יכול להיות? בהקשר שאנחנו עכשיו נמצאים בו. שמוניש לא ידבר... לא יגיד שמש וירח בגרמנית. וזילבר שטרולן, אני לא יודע, זילבר זה כסף. נכון. שטרולן, אני, שטרלן, אני לא יודע מה זה. שטרולן. שטרלן. מי יכול לעזור? שטרלן זה קרניים, כמו קרניים, קרני כסף, מהשמש או מהירח. נכון. שירה רומנטית אולי. הו שמש, הו ירח, הו... כן, קרניים מחוספים. שורה הבאה שלו. נשפר וסר, נשפר וייר. פרפייר. פרפייר. זה ביטוי אידיומטי שאני מסופק, אם אתם תדעו למה הכוונה, אני מקווה שאני כן יודע מתוך היידיש ששמעתי בבית שלי מהאימא שלי. תנסו. מה זה נשפר וסר? לא במים, לא באש, זה מתוך... לא, רגע, בלה. לא כתוב נשפר וסר. כתוב פר וסר, נשפר פייר. יש ביטוי אידיומטי ביידיש, רדן פר וסר ופר פייר. אם אני זוכר בילדותי את הביטוי, זה לדבר הרבה ללא הפסקה, לפטפט, על דה ועל ה. מוניש הוא לא כזה. מישהו שרוצה לבדוק בגוגל, רדן פרווסר ופרפייר, זה יהיה מעניין אם אני צודק.
אם אני זוכר יותר מה. אבל בינתיים שלום השואה הבאה. רלויפט אין מקווה הריים גשווינד. תרגום. לויפט זה רץ. מה זה רלויפט אני לא יודע. לא כתוב רלויפט. אתה לא קורא נכון. כתוב ריש עם גרש. ארלויפט. ארלויפט. אמרנו שזוהי קונטרקציה, שזה שתי מילים שנעשו מילה אחת. תנחש מה יכול להיות הריש הזאת. אם מדברים על מוניש. רב. אולי זה רב. ארלויפט. הוא רץ. מוניש רץ. עם מקווה. הריים גשווינד. גשווינד זה, זה, זה לשחות, אני חושב. לא, מה פתאום? מי יכול... ארלויפט עם מקווה הריים גשווינד. במהירות? מהר? תגיד, נו. אני במהירות. לא הבנתי מה שאתה אומר. במהירות. כן, אז מה התרגום הבא, השורה כולה? הוא רץ למקווה, הוא נכנס למקווה מהר מהר, במהירות. יפה. אז עכשיו השאלה שלי היא, מה עושה השורה הזאת בתור בית שבו מדובר על זה שמוניש לא מפטפט ולא עושה רעש בגרמנית ולא אומר מילים מהגרמנית, ובמקום זה, הוא רץ למקווה במהירות. מי יכול לפרש את הבית בשלימותו? זה קשור, אני נותן רמז, זה קשור לכל מה שנאמר קודם על מוניש, ששר את הניגון של הגמרא, עם טון ומנגינה של מרי, לא יהודית. הוא רץ למקווה כדי להיטהר, כדי... בדיוק, בדיוק. כך אני מבין את זה. צהריים מצוין, אני פה, כן, צהריים לכולם. אני רציתי לדבר על מוניש, אני דיברתי עם פרופסור עם יודאישה, יידישה תרבות, אין לי מתרגלת, אני לא יודע למה, אבל אני רציתי מתרגלת, בשבילי זה קצת קשה מבינה אידאה די מוניש, אבל עכשיו אני קצת, אני מצאתי description the מוניש עם... מצאת תיאור מה זה מוניש, כן? כן. כן. אני מצאתי קצת, עכשיו אני מבינה קצת מוניש. זה לא זה, זה אנחנו, I will say in English, will be more quickly. Say it in English. כן, I understand the words by words, נכון, בעברית, גם ביידיש, אבל זה אני לא, I didn't understand. כן, כן, טקסט. You don't understand the context. כן, מה רציתי לדבר פרץ וגן דה מוניש, מה זה מוניש, זה גם זה יש דה לילית, גם זה יש דה כמו פאוסט, יש דה אימא, הרבה דברים, אבל זה זר אינטרסנט. Okay, what you are saying is that you don't see yet the whole picture, how yes. The different personas in the poem are connected one with the other. Yes. Okay. אני אגיד שאנה היא דוגמה טובה עד כמה שהפואמה מוניש
היא מסובכת כאשר צריך להבין קודם כל את ה-background, את הרקע התרבותי והמיתולוגי של מה שפרץ מביא לתוך הפואמה. כאשר נגמור לקרוא את הפואמה מוניש, אני אבקש שתכתבו בעמוד אחד בשפה שנוח לכם מה זה בשבילכם מוניש. ואז אנחנו נדון בפגישה, אני אגיד מה אני חושב ואתם תגידו מה אתם חושבים, וזה יהיה סיכום, רזומה של השבועות האלה של הקריאה. שלמה, הבית הבא. רגע, רגע. אתה זוי. וושט פון לייב ארופ דיזינד ורפט דר נח ההרטן דרייר. לא כתוב דר נח. דר נוח. נכון. וורפט דר נוח ההרטן דרייר. dem Ballnäs rein in Puschke, weil fast noch Atanis und erschwert sich auf Nemanus, sie ist im ganzen Wert Aschischke. Aschibus, lo? Aschischke. Aschischke, okay. שורה ראשונה. וושט פון לייב ארוב דיזינט. המילה הראשונה, תקרא אותה, מה כתוב במילה הראשונה? וושט. וושט. תקרא את השורה עכשיו מלא, וושט. וושט פון לייב ארוב דיזינט. תרגום. אני לא יודע מה זה וושט. לא, זה לא וושט. רגע, קראת נכון, אמרת וושט. מה זה וושט ביידיש? אין לי מושג. רגע, מה זה וש? רגע, שלמה, מה זה וש ביידיש? וש זה לכבש. למה? וש זה כביסה. נכון, אז מה זה וושט? רוחץ, מכבש. נכון. אז עכשיו תתרגם, ושת רוב פול לייב דיזינט, איך היית מתרגם? ושת פול לייב. קודם כל, מהו הפועל בשורה הזאת, שלמה? ושת. זה רק חלק מהפועל. ושת רוב. אז מה, בסדר, אז מהו הפועל בשם הפועל? ושן הרוב. ארופ ושן. ארופ ושן. ארופ ושן. מה זה ארופ ושן לפי הבנתך? לחבש לגמרי. רגע. הפרפיקס ארופ, יש לך מושג מה הוא מוסיף לפועל העיקרי? ארופ? ארופ זה לרדת. כלפי מטה. כן. אז מה זה הרופ ושן? אין לי מושג. לרחוץ כלפי מטה, זאת אומרת, לשטוף, לסלק, ושת הרופ פול לייב דיזינט. תנסה לתרגם. ושת הרופ פול לייב דיזין זה את השמש. לא, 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 לא. מה זה לייב? אתה מדלג על מילים. ככה אי אפשר להבין שום דבר. מה זה לייב? זה נמצא לפני הזין. לא יודע. מי יכול לעזור? גוף. הגוף. גוף.
לבש תארו כפולי בדיזין. מי יכול להציע תרגום? החטאים נשטפים ממנו. הוא מחפש את החטאים. הוא שוטף מעצמו, מנקה מעצמו את החטאים. בדיוק. הוא שוטף מגופו את החטאים. זינד, שלמה, זה לא שמש. זון זה שמש. זינד זה חטאים. אז הנה מה שבלה אמרה קודם, בבית הקודם, למה מוני שרץ למקווה? כדי להיטהר. והנה בשורה הראשונה של הבית הבא ששלמה קרא, מה הוא עושה במקווה? ושט ארוב פולי בדיזינד. ארוב פשן, לשטוף מהגוף את החטאים. איזה חטאים, רבותיי? הוא לא עשה כלום. איזה חטאים יש לו לגוף? התשוקה למרי. בדיוק. גם תשוקה למנגינות של גויים. הוא אפילו, אולי אפילו לא יודע מאיפה הוא לקח את זה. כן? גם תשוקה זה חטא. שלמה השורה הבאה. וואו. דר נוח, ההרטן דרייר. אוקיי, תרגום. אל תדלק, תנסה כל מילה לפי הסדר להבין קודם כל. ורפט זה לזרוק. כן. דר נוח זה אחר כך. רומו, רגע. ורפט זה לא לזרוק. ורפן זה לזרוק. ורפט זה גוף שלישי. ער ורפט. הוא זורק, כן. הוא זורק, מה הוא זורק? דר נוח, ההרטן דרייר. מה זה דר נוח? אחר כך. כן, אחר כך, מה, אחרי מה הוא זורק? מה שהוא זורק? מה זה אחר כך? אחרי מה הוא עושה את פעולת הזריקה? אחרי שהוא... שוטף את עצמו. אחרי שהוא התרחץ היטב, הוא אז זורק. אז מה הוא זורק? ההרטן דרייר. דרייר זה איזה רעשן, לא איזה... לא, זה לא דרייר, זה לא מדריין, וזה לא גרגר מפורים. הדרייר זה מלשון דרי, שלוש, מטבע של שלוש אגורות. ההרטן דרייר. הוא זורק מטבע קשה של שלוש אגורות, שורה הבאה, לאן הוא זורק? דמבל נס אריינין פושקה, תראו. בתוך הקופסה של רבי מאיר בעל הנס. נכון. קופסת הצדקה. נכון. נוסף לזה שהוא במקווה מתאהר על ידי רחיצה, הוא גם מחפר על החטא שהוא מרגיש שהוא עשה, על ידי מתן צדקה. כן, בית הבא. ויל פסט נוח הטניס, ואם הוא רוצה, הוא לא, שם... רגע, זה בית חדש או זה עדיין? לא, אותו... זה אותו בית. אוקיי. ויל פסט נוח הטניס, ברצותו הוא שם, עוד טענית. זאת אומרת, כדי להתאר מחטאים, הולכים להביא ונותנים צדקה, וצמים טעניות. הלאה. ונרשוורט זיך אויף נאמנוס. נאמונס. כן, הוא גם נשבע בנאמנות. כן. שיז הגנצן ורט השישקה. שיז אין גנצן. שיז אין גנצן ורט השישקה. יש בתוך... לא, לא, לא. יש בכוח. רגע, אין זה לא בתוך. סיז ורט אין גנצן השישקה. מה זה סיז ורט? זה שווה. זה שווה אין גנצן, בכלל, כן, בסך הכל. השישקה. מה זה שישקה? אני לא יודע. שישקה זה יש, אני לא יודע, מה, עכשיו אנחנו מדברים בוורשה או יידיש, שישקה זה פיניה.
יש ב... איץ טרובל, פיניה, נכון. איץ טרובל, אומר מוניש, כל החטא הזה, לשיר את הגמרא בניגון לא יהודי, זה שווה, יצטרובה לך, זה לא שווה כלום. הוא אומר כאילו, כל הכפרות האלה, לתת צדקה וללכת, כל בתעניות, בשביל מה? כן? הוא כאילו אומר, המנגינה הזאת, לא הייתי צריך לשיר אותה, זה לא שווה, זה מביא לחטאים, ולכל כך הרבה פעולות כדי להתאר, בשביל מה? זה לא שווה. בלה, הבית הבא. 116. In im Stettel is gewesen von Kadmonim am Apollis. Dorten pflegen Letzim wohnen, musizieren, machen Keules. In dem Städtel ist gewesen, Be'ayara haya, von Kadmonim Amapolis. Mizman Kadum, Amapolis, משהו רע, משהו... חורבה, חורבה. חורבה, Amapolis זה חורבה? כן, במקרה כאן, למה? מכיוון שפה פרץ מגייס שוב את המיתולוגיה על שדים, השריס לא היה הראשון שעסק בדברים האלה. אז יודעים בתוך הפולקלור שבחורבה, בבית חרב, משתוללים שידים. שורה הבאה. דורטן פלגן לצים וויינן, שם נהגו לצים לגור, לצים במובן גם כן סוג של שדים, סוג של... יאבלס, כן. כן. מוזיצירן מחן קוילס. שרים ו... עושים מוזיקה. עושים מוזיקה ומשמיעים קולות, מחן קוילס. בדיוק. בית המחן. אוקיי. קריין, מיאוצ'ן, קוויצ'ן, בילן, פופר. Oder schwitzen wie der Wind auf dem Dach geht auf der Wach herum ein alter schwarzer Hund. Okay. כאן יש לנו, אסור לכם לשכוח שמוניש בנוי, הארכיטקטורה של הפואמה הזאת, יש לה כמה עולמות שפרץ בהתחלה מתאר אותם בנפרד, עולם השטן ולילית, עולם הלימוד של התלמוד בחדר, עולם הבית היהודי, המשפחה היהודית, עולם השדים, ועכשיו פרץ חוזר לפולקלור על שדים, ומנסה לאט לאט לחבר את החלקים השונים בפואמה לדבר which makes sense, דבר אחד שלם שיש לו משמעות. בבקשה, שורה הראשונה. כן, בין... זה גם מאוד ווקלי כזה, מאוד כל השמות של הקולות שהוא כותב כאן. מה פירוש ווקלי? קולי. ריתמי. כן, מתחום המוזיקה, מתחום השמע, כן. נכון, זאת המילים שלו הן מוזיקליות, וזה מוסיף לציור הפולקלורי של הדמויות, שהרי פרץ כותב את הבתים, הוא מצייר במילים, אבל הוא גם שר במילים, הוא גם מכניס אלמנט מוזיקלי שלהם. של יידיש. שורה ראשונה. טוב. קריין, מיאוצ'ן, מיאוצ'ן, קוויצ'ן, בילן. קריין זה אולי... מה קורה?
למה הוא מכניס את הקולות האלה? הקולות של הלצים האלה, שגרים במפולת, גם בחורבה. איזה קולות שומעים בחורבה הזאת, במפולת הזאת? קריין. קריין זה כמו קריאה של תרנגולות, של תרנגולים? של תרנגולים. קריין, the cry of the, איך אומרים? קוק. הלאה. מיאוצ'ן, חתולים שמייללים. הכל של החתולים. קוויצ'ן, אני לא יודעת מה זה. קוויצ'ן זה לפורק, פורק מייק. קוויק, קוויק, קוויק. קוויצ'ן זה צרחות. היי פיץ'. כן. זה נחרה, כמו נחרה של חזיר? כן, דומה, כן. בהחלט. ובילן זה לנבוח, כמו כלב. אז שומעים שבחורבה הזאת מלא קולות של חיות, שאלה קולות שהשנים משמיעים לפי הפולקלור. בתום סויר גם תמצאו דברים כאלה. הפולקלור הוא פולקלור בינלאומי וגם יהודי. הלאה. אודר סוויצ'ן וידר וינט. בגלל שזה וידר וינט, אז אני חושבת אולי זה נושב או מיילל. מה זה אודר? או מה? סוויצ'ן, סוויצ'ן וידר וינט. מה זה או? אלטרנטיבה, משהו אחר. אלטרנטיבה למה? לקרי... אלטרנטיבה לקולות המוזרים האלה. אז שומעים את כל זה, או סוויצ'ן. מיילל, מיילל. הרוח, כן. סוויצ'ן. או הקולות מייללים כמו הרוח. השורה, הבית הבא? השורה. אפנדח גייט אף אויף דרווח. כן. על הגג הולך דרווח, אני לא יודעת... אויף, לא כתוב דרווח, כתוב אויף דרווח. אויף דרווח, כן. על המשמר. על הגג מתהלך על המשמר. גייט במובן על המשמר. מי? ארום, אנ אלטר שוורצר הונט. איפה פה הפועל? הפועל מחולק פה בשטורות. ארום גן. זאת אומרת, מסתובב על הגג. כלב שחור. כלב שחור זקן. כן. נכון, על המשמר. הוא הולך אנה ואנה, לפה ולשם, שומר על הגג את ההשתוללות של השיידים. מיסטר... הכלב של מספס כלבים. זה שוורצה, סליחה פרופסור, שוורצה הונד, איזה שייטן או... בלק דוג. אני יודע מה זה שוורצה הונד, אני יודע יידיש, אבל זה מטאפורה. יכול להיות שזה גלגול של השטן, אבל כל אחד יחשוב מה שרוצה. בשבילי, קוויצ'ן, בילן, זה, is the description of the שייטן. בקוויצ'ן, זה... נכון. השטן משפיע קולות. אנה, אני רואה שהפולקלור הפולני עוזר לנו פה להבין את סימון. כן, נכון. הבית הבא בינה. סלגט ארויש צובר פנשטיינר, גנצה פודן אף דרווג, ונסלגן זיך בוויזן, דינית גוטה טוג אויף טוג. כן. סלגט ארויש צובר פנשטיינר. כן. אז אס פלגד, נהג, כן, היו קורא לא פעם. שזרקו אבנים, ארויס צוברפן החוצה. זרקו אבנים החוצה מהחורבה, אבנים.
ganze Puden auf der Wog, Puden sich gat mischkal, gdola. בפולנית, אנה, המילה פוד, כמה זה קילו זה? פונט, נכון? פוד, פוד. לא יודע אם פונט זה פוד, אבל פוד זה אולי מידה רוסית של משקל. מישהו יכול לראות את האקוויבלנט? נדמה לי שאני זוכרת משהו כמו 68 קילו מאיזה מקום אחר, אבל אני לא בטוחה. בכל אופן, קילוגרמים רבים של אבנים עפו מתוך החורבה, אויף דר ווג. מה פירוש? במשקל, במשקל. זאת אומרת, זה לא סתם אבנים, אלא אם היית שוקל את האבנים שיוצאים משם ועפים, אתה רואה שזה קילוגרמים רבים. אוקיי. און אס פלגן זיך בווייזן, והיה נהוג לראות, או זה בעצם סביל. להופיע. היו נהוגים להופיע. דניטגוטה, טוג אויף טוג. הניטגוטה זה גם כן השדים בעצם, הרעים. היו מופיעים, טוג אויף טוג, יום יום. כל יום, טוג אויף טוג. טוג אויף טוג. כל יום. והיית בא. במילון, סליחה. כן. זה בערך 16 קילו. 16? מה שאתה אמרה. לא 60, אלא 16 קילו. שזה גם הרבה. יופי, תודה, אדם. זכרתי משהו עם... עשרות קילו. כן. בית 119. וייבר, מנר... Jeden Christen weichen lang die ganze Gas und mit Heuchen groß bewachsen stehen heislich Pustepass. יפה, שורה ראשון. Weiber, Männer, Jeden Christen, נשים, גברים, יהודים, נוצרים. כל העיירה. כל העיירה, וייכן לנג די גנצה גס, וייכן... הקשה ביידיש, מי מכיר? עוקפים, עוקפים, ללכת מסביב כדי לא להיות קרוב לחורבה, הולכים מסביב, עוקפים. אז עוקפים את כל הרחוב. ומתויך גרוז... רגע, סליחה. וייכן מזכיר לי את משהו שהוא רך. מה הקשר? או שהכתיב הוא לא נכון. אין שום קשר, שלמה. אתה אשף הבלבולים בגלל שלא למדת כשהיית קטן, ששני יהודים בלי פתח זה וייך. וייך זה רך. שני יהודים עם פתח... וייך זה משהו לגמרי אחר. זאת אומרת, ביידיש הפסיבית שלך, אתה חייב לעשות סדר. וייך זה לא וייך, ווייך זה לא וייך. הצלילים האלה מובילים למילים ולמשמעויות לגמרי אחר. מאיפה ההורים שלך, אם מותר לשאול? אמא שלי מאוקראינה, ואבא שלי מפולין. איפה מפולין? אבא שלי הוא ממקום קטן על יד לודג'. על יד לודג'. אז יכול להיות שהיידיש הפולנית שלו, את המילה וייך, רך, הוא אמר וייך. נכון. כן. וזה מבלבל אותך, לא באשמתך כמובן. כי... למשל, האבא של אשתי, כן? אבא של אשתי, הוא היה אומר, במקום דיקץ, היה אומר דיקוץ. במקום להגיד פלייש, אבא של אשתי היה מאוקראינה. במקום להגיד פלייש, הוא היה אומר פלייש. הבלבול הזה,
כשאנחנו לומדים יידיש, אנחנו חייבים לעשות סדר. לדבר בדיאלקט זה לגיטימי, וכל אחד מדבר ורשאי לדבר בדיאלקט שלו. אבל לכתוב ולקרוא בסטנדרט יידיש, ביידיש, כדי שכולם יבינו, כמו בכל שפה תרבותית, מתגברים על הדיאלקטים ועושים סטנדרט לנגוויץ'. זה באנגלית וזה בצרפתית ובכל שפה. כאשר כותבים ספר, הסופרים, אלא אם כן הם רוצים לאפיין דיבורו של מישהו על פי הדיאלקט שלו, אבל הסופר בתוך תרבות שהתפתחה כדי להיות מובנת על ידי כל דוברי השפה, מעבר לדיאלקט של כל אחד, חייבים לעשות שפה סטנדרטית אחידה. וזה מה שעשו עם יידיש באיבו ב-1935, כאשר קבעו מהם התקנות של האורתוגרפיה ביידיש מעבר לדיאלקטים, כדי לכתוב, כן, כדי שכולם יבינו. ומה ששלמה עכשיו אמר, אם וייך זה רך, מדגים את הבעיה, שאם אנחנו לא לומדים את השפה הסטנדרטית שכולם יבינו, מעולם לא נתנו. אז אני מודה לשלמה שנתן לנו דוגמה בלתי רגילה, כן, של הדבר. גם אצלי בבית אמרו וייך, האוט ונווייך. נכון, אבל את למדת יידיש וגמרתם מי, ואת חושבת לכתוב דוקטורט ביידיש, אז בעקבות זה שלמדת, נעשה לך סדר בראש. את יודעת מה זה דיאלקט, ואת, למשל, פרופסור שמרוק, הנה, אני נזכר. פרופסור שמרוק נולד בוורשה. כאשר באתי ללמוד אצלו, הוא דיבר יידיש ליטאית, ליטאית אמרתי בגלל שזה היה סטנדרט יידיש. סטנדרט יידיש נהדרת, מעולם לא חשבתי שהוא אומר וייך. אבל כשהוא ככה היה במצב רוח טוב, היה מתחיל לדבר בדיאלקט הוורשאי שלו, זה היה יידיש לגמרי אחרת. שהוא לא השתמש בה בשיעורים. כי בשיעורים הוא היה מחויב לדבר סטנדרט יידיש, כדי שכולנו נבין וגם נבין את הטקסטים הספרותיים. גם פרופסור זה בוורשה, ביידיש וורשה, אנשים מדבר וייכה, זה מקונית, כמו מקונית, זה מכניקה, זה כל זה דימטל, עם ורשטטה, זה שפרח דה וייכה. לא מבין את מה שאת אומרת. וייכה זה, the Jewish מדבר וייכה עם מכניקה, מכניקה, עם מכניקה, עם המכונית, יש to change the one to second, כן? כן, את המהלכים. זאת זה מדברים וייכה. בסדר. זה כבר עניין שקשור אולי לפולנית או ליידיש פולנית. כן. אבל לא נתבלבל עוד יותר עם דברים, אז נמשיך. כן, בלה. און מתהויכן גרוז בווקסן, ועשב גבוה צומח. כן. שטיין הייזלך, פס או פס? פס. פוסטפס, ובתוך עשב גבוה שצומח עומדים בתים קטנים, פוסטפס זה בשלווה או משהו לא, כזה? ריקים, ריקים וחלולים, ריקים מבפנים. אז מה שכאן פרץ אומר, שבסביבות החורבה, המפוליס, מכיוון שכולם עוקפים אותם ולא עוברים שם,
אז העשב צומח והבתים שמסביב גם הם ריקים ואף אחד לא גר שם, כי אנשים לא רוצים לגור ליד חורבה איפה שיש שדים. פרץ כאן מתאר עובדה אולי היסטורית, שבעיירות היו תמיד מקומות איפה שאנשים לא רצו לגור, כי הייתה שם חורבה, ואנשים האמינו שיש שם שדים, ולכן לא גרו ליד זה. כן? ומי שחוקר את הפולקלור, ודאי יכול לספר לנו על התופעה הזאת של מקומות בעיירות ששם לא גרים אנשים, כי יש חורבות ומפחדים לגור ליד. בלה, הבית הבית. בית 120. נור בנחת בווייסט זיך מוניש, צודר פוסטקה גייטר צו. סקלאפ דוס האוץ ובי אגזלן, דורטן וארט אף עם מרי. אהה, הנה פרץ מקשר עכשיו את עולם השדים עם המקום החרב בעיירה שאף אחד לא רוצה לגור שם. עם מוניש, מה עושה מוניש? שורה ראשונה. נור בנחת בווייס זיך מוניש, רק בלילה, אבל בלילה מופיע מוניש, צודר פוסט כגייט ארצו, למקום החרב הזה. נכון. הוא ניגש. ניגש, צוגיין. כן, הוא ניגש. סקלאפ דוס הארץ ובי אגזלן, הלב דופק כמו, כמו אצל גזלן, או כמו... כן, למה הלב דופק אצל גזלן? מה זה גזלן? שודד, גנב. יש הבדל בין גנב לגזלן, מהו ההבדל? אם הוא היה רוצה, היה כותב גנב, אבל הוא לא אומר גזלן. מה ההבדל בין גנב לגזלן? גנב עושה את זה בחשאי, וגזלן עושה את זה בכוח. לא מספיק. בכוח אתה מתקרב, אבל אני יותר רוצה יותר הבדל. מה? גזלן הוא שודד. הוא שודד. ומה ההבדל בין שודד לגנב? באלימות? נכון, אלימות. גזלן מסוגל להרוג את הוויקטים שלו. זה העניין. עכשיו, כאשר גזלן מחליט לשדוד מישהו, הוא גם מוכן להרוג כי יש לו נשק, ואז הלב שלו פועם אולי יותר מאשר גנב, שכמו שאמרתם, גונב כשלא רואים אותו, והוא לא מתעמת ישירות עם הקורבן. הלאה. דורטן וארט אפים מרי. אהה, יש לנו פה, העלילה התקדמה, יש פרק שפרץ לא מספר לנו, אבל על אף שהוא הלך למקווה, ועל אף, כן, שהוא מודע שהוא חוטא על ידי זמירת מנגינות של מרי, את מרי הוא הולך לראות. הנה התאווה. שם מחכה לו מרי. כן. כן, באזור הנטוש הזה. כן. אם בגלית... סליחה, בלה, מה זה מרי? מרי זה בחורה, היא הבת של סוחר גרמני, לא יהודי, שהגיע לעיירה. ומוני שמע איך שהיא שרה, לפני שהוא נכנס לחדר ללמוד, ואז הוא מתחיל ללמוד את הגמרא עם המוזיקה של מרי. ומשם כל הסיבוך. זיות עם גן סדרית. זיות ווס? זה התוספת שלי, זה לא פרץ כתב. זיות עם גן סדרית. היא סובבה לו את הראש,
והוא נמשך אליה, הרי מוניש יכול להיות שהוא בגיל, נגיד, 14, בזמן ההתבגרות, ויש הורמונים. פרץ לא אומר את כל זה, אבל מאחורי מה שהוא אומר, קיים העניין של ההתבגרות אצל בחור שלומד בחדר, הוא מגלה את האישה. בית הבא. אם בגלייטן צווי מלוכים, אין דר לינקר זייט אשלכטר, און מיטרן אין די אויגן גייט דר גוטר אין דר רכטר. אם בגלייטן צווי מלוכים, מלווים אותו שני מלאכים. היצר טוב, היצר רע, כן, הלאה. אין דר לינקר זייט אשלכטר, מלאך רע בצד שמאל, בצד שמאל, און מיטרן אין די אויגן, ועם דמעות בעיניים, גייט דר גוטר אין דר רכטר, הולך הטוב בצד ימין. וכאן בבית הזה מקשר פרץ עם התחלת הפואמה. אם אתם עוד זוכרים, את יודעת, בלה, תקריא את הבית הראשון. אני אצטרך לחפש אותו. זה קשה. הראשון? כן, הראשון ממש. אוקיי, אוקיי. אירוויסט מן אסתם די ולט איז איים. מיר זיינן פיש, טייל זיינן הכט, שלינגה ניש שלכט. זוגט אפשר ניש. עוד בית. די ולט איז הים, ברייט און השיר. די פיש זיינן מיר, דר פישר איז סם. עוד בית. ארהות זיך אלס פישר, במלייבן גשפלט, די טייבה דוס ורמל, פירט איבר די ולט. זהו. השטן עומד... זה למעשה התיאור המיתולוגי של הקיום האנושי. אנחנו הדגים, העולם הוא ים, השטן עומד בצד, והוא הדייג. והוא מעביר את התולעת הקטנה שנקראת תאווה, מה שראינו בבית, איפה שמוניש בא לחורבה, וכך הוא מקלקל את העולם. זאת אומרת, יש כאן חיבור בין העניין המיתולוגי ספרותי של התחלת הפואמה לבין העלילה שאנחנו עכשיו קוראים מה קורה בפגישה בין מוניש למרי. עוד בית. Okay, רגע שאדם יביא לנו את זה. אוקיי. Okay. תראו. אחד הסימנים של סופר גדול זה כאשר חלקים שונים של יצירה שלו, של חיבור שלו, שנראים כאילו לא קשורים, לקראת סוף היצירה, פתאום מתקשרים and make sense, כמו שאומרים. אוקיי. סליחה פרופסור, סליחה. אני חוזרת עם דה ראשון. Ich weist men hastem. The first this Sam all... Sam זה סטן. כן, Sam זה סטן. סטן, כן, נכון. זה יש the type of the fish, the שטופה, הכט. הכט, נכון. זה יש זוגת the סטן, כן? הכל זוגת סטן. כן. אהה. לא, זה לא אומר השטן, זה אומר פרץ. הפרץ, כן, נכון. הוא מתאר את הקיום האנושי, כן. כאנשים הם דגים, העולם זה ים, והשטן דג תופס גם הך, גם דגים גדולים וחשובים, וגם דגים יותר קטנים, על ידי התולעת
שזה התאווה. התאווה, last, באנגלית היינו אומרים UST, הלאסט זה הדבר שהשטן משתמש כדי לקלקל את העולם ולהוריד גם אנשים חשובים וגם אנשים פשוטים מהדרך הישר. למה פרץ דבר מיר זיינם פיש? מיר, אנחנו האנשים, כן, כן, אני הבנתי. אנחנו דגים. זה מטאפורה. זה מטאפורה, טוב, בסדר. כאילו אין לנו בעצם הרבה מה לבחור או להחליט, אנחנו דגים בים, והשטן דג אותנו. אגב, אני חייב להגיד, כמו זה פסזוגן, כן. הסדר אינטרסנט, ואילן ברשיס, דיטייבה איזה שלנג, ונדו דיטייבה איזה ורמל. נכון, נכון. אצל חווה ואודו מרישן, כן, הנחש, הוא המפתה. ופה זה תולעת. עכשיו, הרי העונש של הנחש בחומש, על גחונך תלך. בגן עדן לנחש היו רגליים, והתולעת אין לה רגליים. זה מה שאדם רוצה לרמוז. התולעת זה גלגול של הנחש של גן עדן. נחש קטן. אחד, כן. זה גם פאלי. נכון. טוב, זה כבר הסברים פרוידיאניים, כן. אוקיי. ממשיכים. אוקיי. Unter guter Malech räumt ihm in dem rechten Euer rein. Hobrachmunes, deine Schomme soll vor Gott nicht sündig sein. Unter guter Malech räumt ihm, veha Malach hatov, räumt. רוימן זה חצי פועל. רגע אריין רוימן, נכון. אבל רוים זה רעש, אבל זה נשמע לי יותר. לא, כי... לא, רוים זה לא רע. לוחש לו? מסתובב. בדיוק, לוחש לו. איך? לוחש לו באוזן הימנית, כן. והמלאך הטוב לוחש, לי, לוחש לו באוזן הימנית, הוברחמונס, די נשומה זול פרגות נשזין דיק זין. תרחם. תרחם על מי? על מי? תרחם על הנשמה שלך. בדיוק. די נשומה זול פרגות נשזין דיק זין, שהנשמה שלך לא תהיה חוטאת לפני אלוהים. נכון. הנה כאן פרץ מתאר את המאבק בין היצר הטוב והיצר הרע. מוניש לא סתם הולך בלי שום בעיות לראות את מרי. הוא יודע שהוא עומד לסטות מדרך הישר, כפי שלימדו אותו. הלאה. בית 123. Weis die Welt hat beschaffen, was in Himmel, was auf der Erde. Sun, Levone, alle Stern, alle Ochsen, alle Pferd. Weis die Welt hat beschaffen. Hemshech divrei ha-malach ha-tov. Ken. Uftich le-aber ela. Vema hu omer? Teda. העולם, הוא ברא את אלוהים, את העולם. הוא זה הכוונה לאלוהים. הוא מדבר, זול פרגות ניש זינדיק זין. לא, מה זה הוא? איפה, ביידיש, מה זה הוא? אר. אר, אלוהים, נכון. אלוהים, כן. כי בבית הקודם הוא דיבר על אל תחטא לפני אלוהים. נכון. ווס אין הימל, ווס אף דרארד.
מה שבשמיים ומה שעל האדמה. לא, תחזרי חצי שורה קודם, כי לא... וייס, דיבל הוט אר בשפן. מה זה וייס? תדע. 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 יש לנו כאן, דיבל הוט אר בשפן, את העולם הוא יצר, ברא. עכשיו, מה זה תדע? התדע הזה, כאן יש לנו כל מהות היהדות. זה נראה פשוט, אבל העולם הוא יצירו של אלוהים. הלאה. ווס אין הימל, ווס אף דרארד. מה שבשמיים ומה שעל האדמה. יצר אלוהים. כן. לא האדם. הלאה. זון, לבונה, אל אשטרן, את השמש, את הלבנה, הירח, את כל הכוכבים, אל אשטרן. לא זון ולא מונד, כן? זון, לבונה, נכון. אל אוקסן, אל פרד, את כל השברים וכל הסוסים. שברים שור, הזכר של פרה. כן. להמשיך? כן. אר פרזורגט אויך לייבן ברן, גיט פרנוסה שף ונרינדר. שוף ונרינדר. שוף, נכון. שוף ונרינדר. תרגום. הוט, רגע, נגמור את הבית. הוט דמנש זיך אויס דקליבן, אר זו לויבן זיינה וונדר. רגע, הוט דם מנש? הוט דם מנש זיך אויס גקליבן, אר זו לויבן זיינה וונדר. אר פרזוגט אויך לייבן בר לייבן. לא כתוב פרזוגט, פרזוגט. אר פרזוגט, נכון. אויך. יש או לא? יש, פרזורגט. אה, אוקיי. כן. אויך, לייבן, ברן, הוא פרזורגט, זה... יש כאן תרגום של פסוק, כרגע את הפסוק אני לא זוכר, אבל כתוב שאלוהים מפרנס, כן? מי... מתולעת קטנה ועד לחיות גדולות. אז פרזוג, פרזוגן זה לפרנס? פרזוגן זה לדאוג לצרכים של. אפשר להגיד מפרנס. לייבן, ברן, עריות, דובים. כן. גיט פרנוסה, שוף. יש פה המקבילה הרי במקרא יש התקבולת הזאת שפסוק אחד נאמר פעמיים אותו דבר במילים אחרות. פה הוא עושה אותו דבר, יש למעשה פה תשתית מקראית, זה לא סתם פרץ כותב ככה. כן, בבקשה. גיט פרנוסה שוף ונרינדר. הוא נותן פרנסה לכבשים ולבקר. כן, לבקר, כן. כן, לצון ולבקר. כן. הוט דה מנש זיך אויס גקליבן, והוא בחר את האדם, כן. אר זו לויבן זיינה וונדר. מה זה לויבן? לויבן... לשבח. הוא בחר באדם שישבח את הנפלאות שלו, של אלוהים. מאחורי המילים האלה נמצא דבר שמנדל מוכר ספרים תרגם ליידיש, והוא נמצא בכל סידור קור מנחה סידר של נשים, אותו טקסט איפה שכל היצורים בעולם משבחים את אלוהים,
נו, איך קוראים לה? מי שהיה מנהל הספרייה הלאומית כתב דוקטורט על הטקסט הקבלי הזה. מקדושה? סליחה? מקדושה? לא, יש... אוי. זה אני אזכר עוד מעט. תנו לי רגע לחשוב. כן. הטקסט היחידי לנשים שאני מכיר זה צנע ורנה. לא, לא, לא. Yeah, לא, אבל יש גם מקור מנחה סידר, סידור מיוחד לנשים. והוא מתחיל עם הטקסט הקבלי הזה, איפה שכל יצור ויצור, כן, משבח את אלוהים שיצר אותו, כן? ולטקסט הזה, וואו, אני כמובן אזכר, אם לא עכשיו, אז בפעם הבאה, לא יכול להיות שאני אשכח דבר כזה, אפילו, כן, אפילו דניאלה מאואר, שגמרה לי מי ויידיש, בלה מכירה אותה, כן? כן, כן, חברה טובה שלי. היא כתבה, על פי עצתי, היא כתבה עבודת גמר על הטקסט הזה ביידיש. פרק שירה. בדיוק, פרק שירה. פרק שירה הוא טקסט קבלי שמופיע בקורב מנחה סידר, בסידורים של נשים. מנדל מוכר ספרים תרגם את פרק שירה ליידיש, ושלום לוריה, דוקטור שלום לוריה, מי שהיה, זיכרונו לברכה, מי שהיה העורך של כתב העת לחקר ספרות יידיש בזיקותיה לספרות העברית. כתב העת שהופיע באוניברסיטת חיפה. איך? חוליות? חוליות. חוליות. הוא הוציא ספר שלם בשם פרק שירה, מחקר על על התרגום של מנדלי, והוא בעצמו תרגם את פרק שירה בחזרה לעברית, וכתב שם מחקר על הטקסט הזה. ויום אחד הוא טלפן אליי ואמר לי, תשמע, אצל המול שהוציא את זה יש, אני כבר לא זוכר אם הוא אמר, נשארו 100 עותקים, והוא עומד, הוא רוצה לסלק אותם, אין לו מקום. האם אתה מוכן לשמור אותם במפעל מנדלי? אמרתי, כן. כיום יש לי בהר הצופים במפעל מנדלי כמה עשרות עותקים של החיבור של שלום לוריה, כן? ומי שרק ירצה, אם הקורונה הזאת תסתלק סוף סוף ונוכל להגיע לשם בשקט נפשי, יוכל לקבל את זה במתנה. מאחורי מה שפרץ אומר כאן, עומד הטקסט הזה של פרק שלו. אוקיי, ממשיכים. אני? כן. היינו באמצע התרגום? Und dem Tamzit von die Umes hat jeden ausgezeugen und 613 Mitzwes abgemosten, abgewiegen, abgewogen. Und dem רגע, תקראי עוד פעם את כל הבית, כי פה יש לנו ממש השקפתו של פרץ בתוך הפואמה מוניש של מהות היהדות. בואי נראה. Und dem Tamzit
קצת קודם. Und dem Tamsis von die Umes. לא, אני מתכוון כמה שורות קודם, את הבית כולו. כן, כן, זה 125. אה, אז אולי הבית הקודם, וכשנגיע לתמציס פונדיומס, נתחיל לתרגם. אה, אוקיי. אז שתי השורות מבית 24. הוט דמינש זיך אויס גקליבן, ארזולויבן זיינה וונדר. יפה, הלאה. כן. Und dem Tamsis von die Umes hat jeden ausgezeugen und 600... Tirgum. Und dem Tamsis von die Umes hat jeden ausgezeugen, Katuf? Ausgezeugen, כן. אז באמת יש כאן, אני מבינה את המילים, אבל אני לא מבינה את המשמעות. כאילו, תמצית האומות, העמים, כתוב, דם תמציס פונדי אומס. כן. כתוב פונדי אומס. פונדי. ותמצית האומות, זאת אומרת, העם, כך אני מבין, העם הנבחר, אתה בחרתנו שבסידור, הוטר יידן אויסגצויגן, כנראה, גם אני את המילה הזאת לא מבין איך היא מסתדרת פעם, אבל כאן, אבל אני מפרש, ואת היהודים, חנן כתמצית של האומות, זהו אתה בחרתנו, כדי שהם ישפחו את אלוהים. אויס ציין זה משך או משהו כזה? אני לא יודע, כן, תראי, אויס ציין זה למשוך לאורך. מה הוא מתקשה באויס ציין? אני מתקשה. מה אתה אומר, יאיר? כאילו, חילץ. חילץ. יכול להיות. זה אתה בחרתנו, שאני אומר. כן? הוא, מכל האומות, הוא חילץ, איך שאתה אומר, את היהודים, כדי שהם ישפחו את מעשה בראשית של אלוהים. כמו שאמרתי קודם, הטקסט הזה, פרק שירה, וזה, הלאה. Um 613 מצווס ו-613 מצוות. בגלל מצוות, כן. כן. אופ גמוסטן, אופ גבויגן, מדודות ושקולות? לא, לא מדודות, אלא הוא מדד. מדד ושקל, כן. הוא מדד ושקל והעניק. היהודים. אוקיי. כאן, אם אתם תרצו או לא תרצו, פרץ בצורה שירית, פולקלורית, דרך אגב, אומר, תרי"ג המצוות זה סימן ההיכר של הנבחרות של העם, אתה בחרתנו אצל היהודים. המצוות האלה הוענקו ליהודים כדי שדרכם הם יום יום יעידו בעולם הזה על מעשי הבריאה של אלוהים. יש לנו פה תיאולוגיה שלמה בצורה שירית של איזה פואמה כאילו תמימה פולקלורית. הלאה. מאה 126. תו נורט שווה ונערבת דיך מתשי עולם... אוילומס. מתשי אוילומס פרגלטן. אוקיי. אוי ברכן איזמרי דן ורט דרי הונדרט מצן ולטן. אוקיי. זה המשך הדברים של המלאך הטוב. זה אפשר להגיד הסיכום של דברי המלאך הטוב. מה הוא אומר לו? שורה ראשונה. תו נורצ'ו
und er wird dich mit Schei Eulomes vergelten. תעשה רק תשובה, והוא אלוהים עם שי, כמה זה שי? 310 עולמות, יתגמל אותך, פרגלתם? יתגמל אותך. עכשיו, תונו תשובה. אנחנו... חזור בתשובה. חזור מפרקך הרעות. קרובים ליום הכיפורים. יש לנו כאן את כל השקפת העולם היהודית, כן? אתה חטאת, אתה פוטית, אתה ירדת מהקו הישר, תשובה, כן? זה הרפואה לכל החטאים האלה. תונו תשובה, כאן המילה נור זה רק. רק תחזור בתשובה, תעשה תשובה, וער אלוהים, ותכפרגלתם. גל זה כסף. הוא יתגמל אותך. לא עם כסף, אבל משתמשים במילה כסף, כנראה ביידיש די ישנה, במובן של לתגמל, מצ'י אוי לומס. מה זה התגמול הזה שי עולמות? אדם, אנחנו חייבים לבדוק את המשמעות של שי עולמות, שהוא מושג מאוד יסודי בתוך התרבות היהודית. אתה יכול לבדוק בגוגל? בגוגל, נישט אין ורטרבוך. נאים, ורטרבוך יש לך מילה במילה, זה לא... אוקיי. אתם עדיין רואים את הטקסט או את הדפדפן שלי? כן, רואים את הטקסט. אוקיי, בסדר גמור. שי עגנון, יש רמז לשי עולמות. אמנם זה שמואל יוסף, אבל השי הזה, אתם יודעים שעגנון תמיד השתמש ברמזים לתרבות היהודית הגרעינית. לא רק אדם, אתם גם יכולים לנסות שי עולמות אצל הרב גוגל. אני בטוח שבגוגל מדברים על זה. ככה. האתר הזה נקרא הידברות, זה אתר למחזירים בתשובה. מה זה שי עולמות? מה הכוונה של הצדיקים? מובטח שי עולמות. תשובה, שלום וברכה, הל אחד דברי רבינו בעל האור החיים הקדוש במדבר, פרק כ"ו, במאמר רבי יהושע בן לוי, שאמר עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל וכולי 310 עולמות, ומוכיח מאומרו להנחיל אוהבי יש. קשה לדבריו, זיכרון לברוכה, אם למספר יקויין, הכתוב, למה הקדים הכתוב מספר העשר למספר המאות? אתה לא יכול לבחור הסבר יותר קצר, כי אני יודע שבגוגל יש כל מיני טקסטים, ואין שם ויקיפדיה, שי עולמות. חשבתי שאולי אם זה מחזירים בתשובה, זה צריך להיות קרי. אתה צודק, כן, אבל אתה יודע, מחזירים בתשובה מרבים ללהג ולדבר. אנחנו רוצים את המקור בלי כל המסביב, שזה פרוסליטיזם. כן? יש ויקיפדיה? אולי. למושג שי עולמות. אתה צודק שמחזירים בתשובה מנצלים את הדבר, אבל... זה, אני מסתכלת כאן בטלפון, בגוגל,
משהו שקשור לגן עדן, לעולם הבא. כן, מה כתוב? אין ויקיפדיה. לא, זה לא בויקיפדיה, תכף נראה, אולי יש ויקיפדיה. אם יש ויקיפדיה, הם הרבה יותר ישירים ו... בלי אג'נדות מסביב. לא, אין בויקיפדיה את המושג שייל עמוס. רגע. בכל אופן... דאמרי במערבה, עתיד הקדוש ברוך הוא ליתן לי כל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר משלי ח' כ' א', להנחיל אוהבי יש ואוצרותיהם המלא. אוקיי, נסכם ונגיד שכנראה עד מה שבררנו עד עכשיו, יש בפולקלור היהודי, כן, אמונה שהחוזר בתשובה זוכה לתגמול שהוא תגמול רוחני. אני בטוח ששי עולמות, אם נעשה מחקר, אבל לא נעשה אותו עכשיו, כן, הוא דבר יותר קונקרטי ואפשר להגיע למקור הראשוני, אבל לנו זה מספיק כדי שנמשיך לקראת סיום עונש. אוקיי. כן. אז סליחה, שי עולמות, סליחה, שי עולמות, איפה אני יכולה למצוא? בתורה או ב... בויקיפדיה, בגוגל. רק, באין לי בתורה, ב... אולי יש, אבל צריך זיכרון של מחשב כדי לדעת איפה בדיוק. אנא שי זה שין, שין, האות שין בגימטריה זה 300. כן. 300, and יוד is 10. So it means 300 worlds. This is what... worlds. Yes, this is what Monish... Yeah, this is what Monish will earn if he... will come back from his bad manners, from his bad choices. Okay, toda. Ani mevulbelet akshav. Toda. Ken, anachnu yodim vemenasim la'azor kesh na'aseh sikum. Anachnu gam lo mevinim et ze legamre. Ken. Okay. Oy barechen. Is Marie denn wert 300 mit 10 Welten? Oi, tachshev, barechen, tachshev, ta'aseh chashbon. Is Marie denn wert 300, ha'im Marie shava lecha 310 olamot? Zeu, az ha'she'ela hi kazot, mibkhina filozofit teologit. המלאך הטוב שואל את מוניש, תעשה חשבון הפרו והקונטרה. האם מראי הנערה הזאת, ושאתה תלך אליה, מי שהיא לא מהעם שלך, מי שהיא לא מהתרבות שלך, תפסיק ללמוד תלמוד. האם זה שווה מול 310 עולמות רוחניים שתקבל אם תחזור בתשובה? בשאלה של ימינו, האם ללכת אחרי האינסטינקט שלך שווה יותר לאורך זמן מאשר להתעמק ברוח התרבות שלנו? אני רק מזכיר, השעה יש לנו עוד 5 דקות. אוקיי, עוד בית, בלה. אוקיי, 127. חויזק מח דרשלכטן מלך
räumt in linken euer rein. Hoist macht rega der schlechter malech. Der schlechter malech räumt in linken euer rein. Hoist המאבק. עכשיו יבוא המלאך השד ויגיד לו דברים אחרים. כן, סליחה. Host noch Zeit auf eulem Haba und wird dir Meuchel sein. Heusek macht der schlechter Malach, המלאך הרע עושה צחוק. מלאך הטוב. מלגלג, מזלזל, רוימת אין לינקן אויר אריין, הוא לוחש באוזן השמאלית. הוסט נוח צייט אוף אוילם הבא, יש לך עוד זמן עד העולם הבא, כן, העולם שבו... לא, אוף אוילם הבא, לא עד אלא כדי לקבל עולם הבא, כן. יש לך עוד זמן בשביל עד לעולם הבא. נכון. און ערבט דיר מויכל זין, והוא, אלוהים, יסלח לך עד אז. זה לא גישה נוצרית, רבותיי. אני נוהג להגיד, וזה מרגיז כמה אנשים לא אגיד לי בסביבתי, שההבדל, אני מניח שלא רק אני אומר את זה, אם אני רוצה להבין מהו ההבדל בין יהדות לנצרות, ההבדל הוא, ואלה שלא שמחים ממה שאני אומר, אומרים מה אתה מבין בנצרות. אני חושב, זה מה שאני מבין, מה אני אעשה. אני לא תיאולוג, אבל אני מבין שההבדל המהותי בין יהדות לנצרות, מבחינה תיאולוגית, זה שליהודים יש תרי"ג מצוות, 613 מעשים שהם צריכים לעשות ומעשים שאסור להם לעשות יום יום, שעה שעה. ואילו בנצרות אין מערכת רגולטורית כזאת יום יום, שעה שעה, מה אתה כן צריך לעשות, כמו לברך על הלחם כשאתה אוכל וכולי, כל המצוות, ומה אתה לא צריך לעשות. ובסוף, אתה בא אל הכומר, והוא עושה אבסולבנציה, והוא סולח לך. זהו דגם לגמרי שונה, הדגם הנוצרי של היחס בין האדם לאלוהים. אצל האדם הנוצרי, אי אפשר להגיד שאני לא צודק, היחס אל אלוהים הוא בתיווך של הכומר. אצל האדם היהודי, ראה יום כיפור, האדם עומד מול בוראו באופן ישיר, והוא חייב דין וחשבון ישיר לאלוהיו. זה ההבדל בין הקתולים לפרוטסטנטים. נכון, זאת אומרת, כאשר לותר בא ועשה את הרפורמה, כן? אבל לותר, אם אני מבין, ברפורמה שלו, הוא הכניס כמה אלמנטים שהם לא יהודיים, כמו למשל, אם אני יודע ומדייק, שההצלחה בעולם הזה, כן? זה סימן ל... נאמנותך או לדתיותך, אם אני לא טועה. ובכל זאת, עדיין אצל לותר אין מצוות. והדגם ממשיך להיות דגם ששונה מהדגם היהודי. ולותר, אם אני לא טועה, אחד האנטישמים הגדולים בעולם. שאפילו דיבר או כתב, אם אני לא טועה, כן, שיש להשמיד את היהודים, אם אני לא טועה. זה
צריך לעמוד פה על איזשהו הבדל קטן, כי הוא לא אנטישמי במובן הגזעי, הוא אנטישמי במובן הדתי. כן, כן, אבל אני מזכיר את זה, כי שני המודלים, הקתולי או הנוצרי, נגיד ביחד, גם הנוצרי והיהודי, עד היום, הם שני מודלים מאוד שונים, כאשר הפרקטיקה של האדם המכיר בבוראו שונה בנצרות ושונה ביהדות, ופרץ, כי בזה אנחנו עוסקים, פרץ כאן רומז למודל היהודי. מה השעה, אדם? 7:31. אנחנו חייבים, בפעם הבאה אנחנו נסיים, אני מקווה, אני אומר את זה כבר חודשיים, לא, חודש. אנחנו ממשיכים בחול המועד או לא? מתי זה יום שני? זה חול המועד? כן, לדעתי סוכות זה בערב שישי. אז בחול המועד, אם אתם מסכימים, אנחנו ניפגש. תשמע, אנחנו בסגר, אנחנו בבית, כן? לא הלכנו לשום... נכון, אז זהו. חוץ מאנה... שהיא צריכה לנסוע בפקקים עד שהיא מגיעה ממקום אחר. רק אני זה לא בלוקדאון. כן. אין לכם סגר, אנה? אין לכם לוקדאון? לא, זה אין, אבל אנחנו עכשיו בדרך כמו ישראל. אתם הולכים לשם. כן, כן, בדרך זה in the way to be also lockdown. אוי ובוי. The אנשים זה איגנורנטי. יש בעיה עם אנשים איגנורנטי בפולין. כן, זה תמיד. יש גם פה, אנה. בכל זאת. אבל אנה, אנחנו בישראל הראשונים. כן. אוקיי. יש לי הערה. כן. תרגמו אוקסן לשברים. כן. ופרים, שור זה פר מסורס. יפה, אוקיי, תודה. תודה, תודה על התיקון, כן. תודה. בסדר גמור. כן. להתראות ביום. להתראות. אני אתם צריכים להבין. חג שמח, חג שמח. להתראות. להתראות, בלה, להתראות. ביי. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם.